מעשה בחמש נערות ערכיות שחלמו בשירות לאומי להיות, ולכן כפי שהחוק מגדיר, הן הלכו לבית הדין וחתמו על תצהיר, שאוכלות הן כשר ושופטות בשבת, ושהצבא לא מתאים מטעמים שבדת. אך תהליך שהיה אמור להיות אוטומטי, התגלה במהרה כאירוע טראומטי. יעל, שהביאה ללשכת התצהיר, הוכנסה ללא התראה לתחקיר. ספרי הכל ואל תסתירי מידע. האם את אכן ממלצרת במסעדה? מגישה גם לגברים בחורה דתייה? אז לשרת בצבא לא תהיה לך בעיה. מרחלי, שזומנה לראיון והגיעה מיד, לקחו בכניסה את המכשיר הנייד. מי שקלטה שבמכשיר מבצעים חיתות, ניסתה היא לומר שזו חדירה לפרטיות. אמרה המראיינת, יש לך מה להסתיר? ועל המקום פסלה לה את התצהיר. מוריה אף היא לראיון זומנה, למרות שהייתה תלמידת אולפנה. המראיין הציג מידע מצמרר, שפעם בבני עקיבא היה לה חבר. ולמרות שטענה שזו תופעה מקובלת, הוא אמר שאין ברירה והיא תשרת כחיילת. נליאת, שחזרה בתשובה די מזמן, נאמר שאכן זה נראה כתהליך מהימן. אך כשאמרה שמסביבה חילונית היא חוששת, שאלו, הרי אימך בשבת בפייסבוק גולשת. בסביבתה את מצליחה לחיות, אז למה שבצבא תהיינה בעיות? הודיה נשאלה מה הפרשה שקרו בשבת שעברה, אך היא לא זכרה עם שמות או בעירה. ומה ברכת הנרות ביום טוב שחל בשבת המלכה? אני לא יודעת, ענתה, אצלנו רק אמא מדליקה. בסוף הראיון ההחלטה התקבלה, בשל חוסר בקיאות הצהרתך נפסלה. וכך חמש נערות דתיות ערכיות שחלמו בשירות לאומי להיות, גילו שקיום המצוות שלהן כנראה לא רציני, כשמודדים אותם בדטומטר תובני. בעל כורחן הן הולצו להתחייל לתפארת מדינת ישראל.